אז החלק הראשון אנחנו נלמד איזה דיבור פלא של הרבה שלנו בשיחת פרשת תאזינו כמו השבת תשנון ב' וקצת לפני שיותר לא שמענו מהרבה. זה היה אז הרבה אומר ככה, תקשיבו, פילי פלאי מה שכתוב פה, וברור שזה לא מובן בהבנה ראשונית, זה לא מובן, אבל אחרי שנסביר את זה אז יהיה מובן לחלוטין, כי הרבה אומר פה דברים פלאיים לגמרי. אז מה הרבה אומר? שימו לב. אז הרבה מדבר על מאמר של מאמר הצור תמים פועלו של הרבה מוערש פרשת תאזינו תף ריש חף זין, אבל בינתיים עוד לא מצאתי את כל המאמר, פה יש רק קטע קטע, אנחנו לא לומדים את זה עכשיו, אולי בהזדמנות אם ירצה השם בלי נדר. אז תראו מה הרבה אומר, פלאי פלאים ממש, פלאי פלאים. שבוע טוב לכולם וברוכים הבאים ומאוד שמחים שאתם פה. וכאמור כל ענייניו שייכים לכל אחד ואחד מישראל, על אחת כמה וכמה ללומדי התורה, על אחת כמה וכמה ללומדי תורתו שנקראת על שמו, אשר בין מאמריו הודפס, זה מדובר על הרבי המוערש, הבן שמואל, אבא של הרבי הרשב, הבן של צמח צדק, כולם קודשי הקדושים, הודפס גם המאמר הראשון בפרשת תאזינו משנת תרכז, דיבור מתחיל הצור תמים פועלו, שבו מדובר על אודות עניין התשובה, שעל ידה נעשה כהמשך הכתוב, לאחרי הצור תמים פועלו צדיק וישרו. והיינו שהקדוש ברוך הוא מצדיק כל יהודי בדינו, כיוון שהיהודי מצד עצמו אינו שייך לעניין בלתי רצוי כלל. ואם קרה שנכשל, הרי זה אך ורק מצד נורא עלילה על פני אדם, על ידי הקדוש ברוך הוא כמבואר בחסידות. את הנושא הזה של נורא עלילה על פני אדם, אני אולי אעשה איזו הפסקה קטנה ברצף שלנו בדרך חיים, באדמור האמצעי, ואני רוצה ללמוד איתכם את הנושא הזה של נורא עלילה על בני אדם מהאדמור האמצעי, בתורת חיים, ככה שלומדים האדמור האמצעי. לא לשאול את השאלה הזאת עכשיו, מסיבה הכי פשוטה, כי כדי לענות עליה צריכים ללמוד כמה וכמה שיעורים של כמה וכמה שעות. אז מי שרוצה לדעת את התשובה על זה, זה לא עכשיו. שבוע טוב ומבורך וברוכים הבאים ושמחים שאתם פה כולם. וכדי לדעת התשובה על זאת, אני אמרתי, נעשה אולי איזו הפסקה קטנה בדרך חיים, ונלמד על הנושא של נורא עלילה על בני אדם, וגם על הנושא של הבחירה, זה אותו מאמר בתורת חיים. ויש לעורר שבוודאי ילמדו אותו במשך יום ההילולה על כל פנים בימים של אחרי זה, אז י"ג תשרי זה עוד מעט, שלושה ימים אחרי יום כיפור, זה ההילולה של הרבי המוערש, אז הרבי אומר ללמוד את המאמר הזה של הצור תמים פועלו תף ריש חף זין. אבל בקשר מ-י"ג תשרי יום ההילולה, הכל הולך אחר הכוונה, רצון ועונג. אז מה הנקודה העיקרית פה? וזה לכאורה הכי לא ברור שבעולם. אז הצור תמים פועלו שפה מדובר גם על אודות עניין התשובה, שעל ידה נעשה כהמשך הכתוב, לאחרי הצור תמים פועלו צדיק וישר, ראינו שהקדוש ברוך הוא מצדיק כל יהודי בדינו. זאת אומרת שברגע שיש את העניין של תשובה, זה הקדוש ברוך הוא מצדיק כל יהודי בדינו. כיוון שהיהודי מצד עצמו אינו שייך לעניין בלתי רצוי כלל, ואם קרה שנכשל, הרי זה רק מצד נורא עלילה על בני אדם, על ידי הקדוש ברוך הוא כמבואר בחסידות. אז הנושא של נורא עלילה על בני אדם בלי נדר, אם הקדוש ברוך הוא יזכנו, נלמד אותו לעומק. אבל עכשיו לעניין של שהקדוש ברוך הוא מצדיק ביום כיפור כל יהודי, זה קטע קצר מהרבה, אבל זה קטע מאוד ברור. זה קטע שאם מבינים אותו זה לא מסובך, אז מבינים מה קורה
נעילה של יום כיפור. אז הנה אני פותח את זה. מי שיש לו את החוברת של חב"ד של היום, את החוברת הזאת, הדבר מלכות של השבת האחרונה, אז לפתוח עמוד ריש סמך ח', ריש סמך ח'. זה קצר, זה לא יופי, זה לא ארוך. אז את זה הרבי אמר בליקוטי שיחות חלק ד', עמוד 1149, מצוין. אז עמוד ריש סמך ח'. אז בואו תראו, זה קטע קצר ומתוק מדבש לגמרי, כי זה קטע שאומר מה קורה בנעילה, וזה עונה על השאלה שקודם קראנו, שימו לב. מה היהודי צריך לעשות בדרך כלל כדי להיות קשור להשם יתברך? זה אנחנו יודעים מכל מה שלמדנו. לקיים תורה ומצוות. המצווה היא מלשון צוותא, מצוין, שפירושו חיבור. כאשר אנו מקיימים את ציווי השם, אנו זוכים להתקשר ולהתחבר אליו. ואז הרב שואל שאלה שהתשובה עליה כתובה הן בתניא קדישא והן בהמון המון המון מקומות בתניא. דרך אגב, אני עושה פה עצירה קטנה. בספר שחילקנו לכם, נפלאות הצדיקים ב', היום היה ההילולה של מי? היום, בשבת. רבי ברוך, כל הכבוד אבא של הרבי, ויש פה דברים מופלאים. זה לא ארוך, יש פה דברים מופלאים, אבא של האדמו"ר הזקן, כדאי לקרוא על רבי ברוך פה, בספר הזה. אתם תגלו דברים מופלאים. כדאי מאוד מאוד לקרוא, זה יפקח לכם את העיניים והרבה דברים. עכשיו הרב שואל, התשובה על זה נמצאת בתניא קדישא ונמצאת בכל המאמרים של כל האדמו"רים. אבל מה קורה אם חלילה יהודי חטא? אז כתוב על זה, עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם, ומסך של ברזל ועוד כל מיני דברים. בואו נראה פה מה קורה ביום כיפור עם הדבר הזה. שזה לא זה, זה הפוך לגמרי. יכול היה להיות מצב שבמקרה כזה יהודי יאבד לא עלינו את הקשר עם השם יתברך, אבל השם ריחם עלינו ונתן לנו אפשרות לעשות תשובה. אנחנו בסרט ימי תשובה, מחר היום הלפני האחרון. יפה. התשובה גם מראה שמצידו של יהודי הוא רוצה לשוב ולחדש את הקשר עם השם, הוא מתחרט על העבירה ומצטער עליה. אם כן, אנחנו מבינים שהתשובה מגלה סוג של קשר יותר גבוה בין יהודי להשם יתברך, כי גם הקשר של המצווה, גם אם הקשר של המצווה נפגם או נחתך, באה התשובה ויוצרת קשר חדש בינינו לבין השם יתברך. אבל ביום כיפור מתגלה קשר ברמה אחרת לגמרי, ופה זה החידוש המופלא של החסידות. פה זה החידוש המופלא של החסידות, מה קורה ביום כיפור. אפילו יהודי שחטא. נכון שהוא עושה תשובה והוא רוצה לחדש את הקשר. שבוע טוב ומבורך וברוכים הבאים, אשרי של ישראל. לכולם. אז ביום כיפור יש קשר שהוא אפילו למעלה מהתשובה. התשובה זה משהו שממשיך אור מכל העולמות. זה למעלה מכל העולמות ממשיך אור, וממשיך את זה ממיות כתר של אק, התשובה. עכשיו נראה משהו עוד יותר גבוה. הרי הנשמה שלנו היא תאורה, אז הנשמה, החלק, איזה חלק של הנשמה שום חטא אין בו? גם היחידה וגם עוד חלק, נכון?
יפה, החיה והיחידה, אין להם שום, לא מתלכלכים בחטא. הרי הנשמה שלנו היא תאורה, היא כל הזמן קשורה עם השם יתברך, אלא שמה, רק שלפעמים היא מחוזה בשכבות של מעשים לא טובים שהאדם עשה. מעשים אלו יכולים אמנם לפגוע בקשר הגלוי שבין יהודי להשם, אבל לא בקשר הפנימי. אז זה כבר מתחילים להבין את התשובה. בעבירות הן יכולות לפגום את הנפש רוח נשמה. זאת אומרת, גם לא יכולים לפגום אותם, כי לא הנפש ולא הרוח ולא הנשמה נפגעים. מי שנפגם זה הנפש הבהמית. מי הולך לגיהנום? הנפש הבהמית הולך לגיהנום. הנפש האלוקית לא הולך לשום מקום, היא בקדושה. היא מגנטת. אז ההסתר של העבירות הוא על הנפש רוח נשמה, לא פוגם אותם, רק מסתיר עליהם, מסתיר עליהם. עכשיו הרב נותן פה דוגמה נפלאה, דוגמה לדבר, ילד הוא תמיד בן של אבא ואמא, אם חלילה הוא יתנהג אליהם כראוי, לא, אם חלילה הוא לא יתנהג אליהם כראוי, הוריו עם אחיו, יכול לשרור ביניהם מתח, משהו בקשר הגלוי שלהם נפגם, וצריך לתקן אותו על ידי בקשת סליחה וחזרה להתנהגות רצויה, ראויה. אבל הוא אף פעם לא מפסיק להיות הבן של ההורים, של ההורים שלו או אח של האחים שלו. הקשר הפנימי הוא משהו שלעולם אי אפשר למחוק או לנתק. יכול להיות שבן מתנהג מאוד לא יפה, בחיצוניות. לאמא שלו, לאבא שלו, אבל הקשר הפנימי הוא תמיד קיים. אי אפשר לחתוך את הקשר הפנימי. כשאין כן, כן אפשר לחתוך את המעשים הלא ראויים, על ידי תשובה. על ידי תשובה אפשר, כן, הקשר הפנימי הוא נצחי בדיוק. אז גם אם ילד לא מתנהג לאבא ואמא שלו, כן, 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 גם עם סבא לא מחזיק, כן. אז באותו דבר הרע שביהודי, הרע שביהודי זה רק עניין חיצוני. הרע שביהודי זה עניין חיצוני. והיהודי בפנימיות שלו הוא תכלית הטוב. היהודי בפנים זה מקליט, איפה אני רואה את זה מקליט, כן. הפנימיות של היהודי זה תכלית הטוב, זה הקדוש ברוך הוא, חלק לא קדימה על ממש. לכן כל יהודי הוא בן של הקדוש ברוך הוא, אפילו אם הוא רשע, אפילו אם הוא פושע שעשה מעשים מפוארים, הוא בן של הקדוש ברוך הוא. הוא בן של הקדוש ברוך הוא. אז בחיצוניות זה הלבושים. בלבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, אז בזה כבר יכול להיות פגם. אבל בפנימיות, הפנימיות של היהודי היא תאורה לגמרי. נשמה שנתת בי, תאורה היא. עכשיו, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה נפחת בי, שם כבר שייך כבר הסתר. אבל בתאוריי אין שום הסבר בתאוריי. אז כמו שילד מתנהג ליפה להורים שלו, לאמא שלו, עושים מעשים לא נכונים. זה רק בחיצוניות, זה רק בלבושים. אז מה אתם עושים כשהילד לכלך את הבגדים שלו, הילד או הילדה לכלכו? או שהתינוק אומר, אמא ברח לי. אז זה מה עושים? מחפשים, מה עושים? מחליפים ומחפשים. כן, רוחצים. אז זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא עושה ללבושים. הוא רוחץ אותנו, הוא שם אותנו במכונת כביסה. הוא שם אותנו במכונת כביסה. ואז הלבושים של הנפש מתנקים, אבל הנשמה עצמה היא תאורה של כולם. נשמה עצמה היא תאורה.
עכשיו, מה קורה ביום כיפור? ביום כיפור זה גילוי הנשמה. זה גילוי הנשמה, עצם היהודי שהוא מחובר לעצמות, אז אין שם שום תכלוך, אין שם שום חטא, אין שם שום פגם, אין שם שום דבר שאי אפשר הכל טהור שם. ולכן זה נקרא נעילה. ביום כיפור יש חמש תפילות, חמישה עינויים. חמש תפילות, כן? כל תפילה היא כנגד נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. אז תכף נראה מה קורה בנעילה. כך ביום כיפור הנשמה עצמה באה לידי גילוי. ביום כיפור יש גילוי הנשמה. ואז מתגלה שבעצם כל יהודי קשור עם השם, כי למעלה, ביחידה, יחידה ליחדך, אין שום הבדל, אין שום הפרש. מה זה היחידה שלנו? זה עבודת מסירות הנפש שלנו, והיחידה שלנו זה המשיח שבתוכנו, אז המשיח שבתוכנו לא חוטא. וכשיבוא המשיח הכללי, אז הוא כל היחידות של כל היהודים. כל אחד יראה, כן, נכון. וכל אחד יראה את את היחידה שלו, את המשיח שלו במשיח הכללי. כולם, נכון. כולם יראו את המשיח. כל אחד יראה את היחידה שלו ביחידה של המשיח הכללי. כך ביום כיפור הנשמה עצמה באה לידי גילוי, ואז מתגלה שבעצם כל יהודי קשור עם השם יתברך, ולכן עיצומות של יום מכפר, יום כיפור בעצמו מכפר. אז זה כידוע יש מחלוקת בגמרא, רבי יהודה הנשיא, הוא אומר משהו מופלא, יכול להיות, הוא אומר עיצומו של יום מכפר, יכול להיות מישהו שאוכל ביום כיפור, ולא עושה תשובה, אז מיד אחרי שהוא גומר לאכול, מחופה, התכפר לו. ככה רבי יהודה הנשיא אומר, שעיצומו של יום מכפר. אבל חכמים לא קיבלו את זה. חכמים אמרו, למרות שזה נכון, גם אם אוכל חזיר. עיצומו של יום מכפר, אבל חכמים לא קיבלו את זה, כי מה כל הנקודה? הנקודה היא שיום כיפור זה בשביל לחזור את התשובה. חכמים פסקו להלכה, שרק אם חוזר בתשובה, מחפר לו, אבל אם לא חוזר לו, מחפר לו, אבל מה רואים? רואים שעיצומו של יום, של יום הכיפורים, עובדה שרבי יהודה פסק כך, לא קיבלו את זה להלכה, אבל עובדה שיש דעה כזאת בגמרא, רבי יהודה נשיא ומשיח של הדור שלו, אז הוא פסק ולא התקבל על ידי חכמים, כי הם לא רצו שאנשים יחטאו ביום כיפור ויגידו התכפר לזה. אז לא קיבלו את הדעה שלו, שעיצומו של יום מכפר, אמרו לא. עיצומו של יום מכפר רק אם חוזרים בתשובה. אחרת זה הפקרות. אחרת זה הפקרות. אתם יודעים, יש בתי כנסת, בעיקר בחוץ לארץ, שאחרי נעילה של יום כיפור, הגבאי דופק על הבימה, ומודיע מתי כל נדרה של שנה הבאה. יש יהודים שבאים רק משנה לשנה ליום כיפור. אז אם ההלכה הייתה כמו רבי יהודה הנשיא, אז גם זה לא היו באים, כי אם היה מתכפר להם אפילו שלא הולכים לבית כנסת, לא עושים תשובה, מתכפר. מתכפר, בסדר. אז אני אפילו אוכל ביום כיפור, אוכל ביום כיפור עד דקה לפני סוף הנעילה, אוכל עד דקה לפני סוף הנעילה, ובדקה שנשאר, מתכפר לו. וזה לא הולך ככה. זה לא הולך ככה, חכמים לא הסכימו לזה. זה יכול להיות ככה, אם הלכה הייתה נקבעת כמו רבי יהודה הנשיא, זאת אומרת, עיצומו של יום מכפר. אז זה באמת עיצומו של יום מכפר, אלא שמה? עם תשובה. ההלכה היא זה עם תשובה. שזה לא יהיה הפקרות. עכשיו, מה קורה למעלה? כך ביום כיפור הנשמה עצמה באה לידי גילוי, ואז מתגלה שבעצם כל יהודי קשור עם השם, לכן מצומו של יום מכפר, יום כיפור בעצמו מכפר. כי אז מתגלה הקשר הפנימי והאמיתי בין יהודי להשם, קשר שבו
אף עבירה לא יכולה לפגוע. קשר, זה כמו הבן והבת של האבא והאימא. אז הם לא התנהג יפה, אז במחשבה דיבור ומעשה לא התנהג יפה. אבל הוא הבן שלך, יהיה מה שיהיה, הוא הבן שלך. הוא הבן שלך. ואת זה רואים הרבה, יש הרבה זוגות שלא מסתדרים בזה. כמעט מהיום הראשון של החתונה והעלה, לא מסתדרים ביניהם. אבל הביאו כך וכך נשמות לעולם. זה כל התכלית של הנישואים האלה. וזה או שמתיישים, או שמישהו נפטר. אז תגבירו את הווליום. יש כל מיני סודות. אתה יודע רזה עולם של הקדוש ברוך הוא. אפילו זוג לא הסתדרו ביניהם. אבל הביאו כך וכך נשמות, זה, בשביל זה היה כל החתונה שלו. ולכן עיצומו של יום מכפר, יום כיפור בעצמו מכפר. אבל גם אם מישהו היה לו כזה דבר, אחרי שהתגרשו, או אחרי ש... מישהו נפטר על אף אחד בישראל, אז לשכוח את זה לגמרי. לא להחזיק מזה אפילו לא כמו טיפה מים אוקיינוס. לא, למחוק את הכל, אפילו שקיבלו יחס מחפיר, אפילו שקיבלו התנהגות מחפירה, לשכוח את הכל. בטח אם מישהו נפטר, אז מה, אנחנו מנהלי חשבונות של הקדוש ברוך הוא? מי שלא התנהג כמו שצריך ולא עשה תשובה, אז למעלה זה לא התענוג זה הכי גדול של בעולם. זה לא בית הבראה שם. זה יותר מחפשה. לכן מי שהיה לו כאלה עניינים, והיה גירושים, או שהיה... הפך החיים, לשכוח הכל, למחול ולשכוח הכל, לשכוח הכל, למחוק את זה, דף נקי בראש, דף נקי, לא לזכור בכלל מה, שום דבר, בטח לא לקטרג, לא במחשבה, לא בדיבור, לא לקטרג על זה. מי שעשה דברים לא נכונים, לא צריכים את העצות שלנו לקדוש ברוך הוא יותר מהכל, לא צריך את זה. פשוט למחול ולשכוח את הכל, בטח שאנחנו נמצאים פחות מ-24 שעות מיום כיפור. פשוט לעשות, אתם יודעים, במחשב יש ריסט, אם נכנס בג, אם נכנס משהו, וירוס, מה עושים במחשב? עושים לו ריסט. עושים לו ריסט. וזהו, מנקים את הכל. אז ככה כל אחד שהיה לו חיים לא טובים עם מישהו וכולי, לעשות ריסט לגמרי. קוראים לזה לפרמט את המחשב. לא לזכור שום דבר, לפני 40 שנה, לפני, ככה, ברגע שאתה פרמט את המחשב, אין יותר, אפילו אם תנסה להגיע לאיזה משהו, אין, מחוק. זה רק בלבושים, כן, כל מחדש, כן. זה רק בלבושים, מרגישים נפרדות. בואו תראו, כך שביום הכיפור הנשמה עצמה באה לידי גילוי, ואז מתגלה שבעצם כל יהודי קשור עם השם יתברך. ולכן עיצומו של יום מכפר, יום כיפור בעצמו מכפר. זאת אומרת, עצם הקשר של היהודי ביחידה עם הקדוש ברוך הוא, זה עיצומו של יום מכפר. את הדבר אחד, אם הקדוש ברוך הוא, אז זה עיצומו של יום הכיפור. כי אז מתקלה הקשר הפנימי והאמיתי בין יהודי
להשם יתברך, קשר שבו אף עבירה לא יכולה לפגום. ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא. אז זה בדיוק, זה החטא הוא רק בלבושים, הוא לא בפנימיות הנשמה. ממש כמו ילד שתמיד תמיד יישאר קשור עם בני משפחתו וקשר בעל ינתק. הדבר הזה בא לידי ביטוי בעיקר בתפילת נעילה, בננעלים שערי שמיים. כלפי מי ננעלים השערים? כלפי כל השאר, אבל הנשמה של היהודי, זאת אומרת היחידה שלו, היחידה של היהודי, היא בתוכו, בתוך הארמון, אז מה אכפת לו שננעלו השערים בחוץ? הנשמה של היהודי בתוך הארמון יחד עם המלך, היחידה. הדבר הזה בא לידי ביטוי בעיקר בתפילת נעילה בננעלים שערי שמיים, ורק עם ישראל והקדוש ברוך הוא נמצאים יחד. זאת אומרת, עם ישראל והקדוש ברוך הוא בפנים. אז זה שנועלים את השערים בחוץ, מה זה נוגע אלינו? אפילו ללא מלאכים. מלאכים, אף אחד לא יכול להיכנס שם בנעילה, רק ישראל, זה כמו בשמיני עצרת, שרק ישראל והקדוש ברוך הוא. אז הנה הסיום של זה, וזה היה מתוק מדבש, נופת צופים, זהו זמן שבו האב ובניו מתאחדים. אז תראו את הקדוש ברוך הוא השתבר שמו לעד, נתן לנו יום כיפור, נתן לנו את הנעילה, שבנעילה השערים החיצוניים נסגרים, אבל עם ישראל נמצאים יחד עם הקדוש ברוך הוא ביחידות, בלי המעשים, בלי הלבושים, ביחידה, המקום הכי גבוה בנשמה שלנו, נמצא יחד בייחוד ובאחדות, באלף וביוד עם הקדוש ברוך הוא. אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל.